אז מה קורה חברים? כאן ביפליי, בעוד סרטון בערוץ שלי עם עמית וולסון האחד והיחיד. אנחנו מתחילים משחק רילוד בלי רנק. אני יודע שאתם רגילים עם רנק, אבל הפעם אני בלי רנק. עמית, אתה רוצה להגיד משהו לצופים? אין לי מה להגיד. עמית, מה אתה... תירשמו. הוא מפחד. פרי, אתה מפחיד אותי. טוב, יאללה, בואו נקווה שזה ייכנס לנו מתישהו. יאללה. נכנסת לך עמית? זה הריקוד המשותף שלי ושל עמית. מה משותף? הרגע לקחתי את זה. זה. זה הריקוד המשותף שלנו. מי שלא יודע, שיחקתי מקודם אוג'י, ואז לא זוכר איך קוראים במפה הזאת. פרי, תפסיק את הריקוד. מי שיודע איך קוראים למפה הזאת, בבקשה להגיב לי בתגובות למטה. עמית, אתה עוקב? נראה לי כן. מה זה נראה לי? אם אני יודע שלא העלית את הסרטון הקודם, אז כן. אם אני יודע שלא העלית את הסרטון הקודם, אז אני עוקב. אבל אני אמרתי לך. שלא שמעו כלום? כן, אמרתי לך שהסרטון לא עלה בגלל שלא שמעו כלום. אתה לא מקשיב לי. זה מיקרופון. לא, יש לי מיקרופון. יש לי לפעמים באגים בסרטונים, אני לא יודע למה. יש כל הזמן באגים בסרטונים מדי פעם. תקנה מחשב נורמלי. תקנה מחשב נורמלי. זה לא קשור למחשב. כן. אני צריך מיקרופון, כאילו מיקרופון של יוטיובר. מיקרופון נורמלי. אתה לא יוטיובר. אני כן, יש לי 17 עוקבים. 17 עוקבים! זה לא... זה איפה נחתים? פה. למה המפה כזאת קטנה? כי זה רק חצי נע. תנקוד איפה שאמרתי לך בשקט. אתה נוחת? לא, אני לא. אתה לא נוחת? בסדר. אימא'לה, אני הולך למות. כן, תעשה מה שאתה רוצה, כן? לא כזה אכפת לי. לשם ואני איפה שסימנת קודם. בסדר, אני באה לך. רק לשרוד, עמית, לשרוד. אני לא שורד, אין לי נשק. אוקיי, יש לי. יש פה מלא. טוב אתה! שרוד! טוב אתה! אני בורח. הכל טוב. נכון אתה צופה בי עכשיו? עמית? מה? נכון אתה צופה בי כן, עכשיו? ורשמור לי את התיבה כולה. לא, זה כל התיבה. אז אם אתה מוצא תיבה, זה כולה. ברי, אני חייב נשק. זה 90% תיבה כולה. ברי, תביא לי נשק. פה. תשמור לי את התיבה הכחולה שם. אני קודם משחק. יש פה מלא תיבות כחולות. שנייה. אני קודם אוכל. אתה רוצה תבוא. בוא תאכל. שנייה, אני בא. רגע. יצא פה אייר נורמלי. בסגול. איזה כיף לי, איזה כיף. אם אתה רוצה יש פה כאלה. אני לא יודע מה עדיף. היה פה בוש. לא יודע מה זה עוזר כל כך הבוש, אבל קח אותו אם אתה רוצה. לא כזה. שמת לב שעד עכשיו כל התיבות שפתחת הם היו כחולות? כן. זה שאתה פתח. שאני יותר פתחתי. כן, לא פתחתי כלום. למה יש לי כאלה? למה הייתי מאוד שמח שאתה בוא אליי? ממש. רגע, שנייה. יש לי גרפי.
אני לוקח את זה. כך. אז נכון, נרשמתם? עמית, תעצור הכל. הם לא נרשמו לערוץ. תעצור הכל, לא לצוז. נרשמתם? אני לא ממשיך את הסרטון, המשכתם? נרשמתם? יופי, עכשיו ממשיכים. כך עושים כל פעם שהם לא מקשיבים. יופי, מצאתי למה. זה משהו? הלוואי שכל הנשקים שיש לי עכשיו הם יצאו לי במשחק הרגיל. הלוואי שתבוא אליי. כי אני קצת יש לך מת. כדורים לשוטגן במקרה? יש לך קצת כדורים לבוא אליי? האמת? לא נראה לי. איזה בן אדם כדור. לא צוחק. באת אליי, מה אתה רוצה? ברי, אפשר כדורים לשוטגן? יורים עלינו. לא, אבל אפשר. למה? כי יש לי 4 כדורים. תודה. יופי. יש לי... היי, נו מה? מה קרה? שלי. רק מה שאתה רוצה. הכדור. אוקיי. כאילו, תעשה מה שאתה רוצה, כן? יש לי כזה. לא כזה אכפת לי מה יש לך. מה אתה מדבר ככה? מה, אני חבר שלך? כן. לא, אתה באמת חבר שלי. מה אתה רוצה? אתה באמת חבר שלי. אנטיוכוס, לא שומעים אותך טוב. עכשיו אתה שומע אותי? כן. תודה רבה באמת. אני הולך לעיריות. ביתי? נוק. אני באה. למה אין פה נשק אחד ירוק? מת. הרגתי 2. יורים עליי. איפה אתה? למה אתה בטיזי נבי? גם יורים עליי. יורים עליי אני יותר. ניצח! כמה יורים עליך, עמית? עמית, כמה יורים עליך? 8. איפה אתה? פה, לידך. תשרוד, עמית, תשרוד, בבקשה. היי. אתה רק צריך לשרוד 8 שניות. 3, 2, 1. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אני בורח, לא דבר. אני בדוק. אני בורח, לא דבר. מתתי. בוא אליי, תנחת עליי כשאתה נוחת. בוא תבוא. למה את פה תיבה אחת רגילה? כי ככה זה המשחק. אני המצאתי. תן לי את זה כן. אני המצאתי. לא תגיד שאני חברה. אתה חבר טוב. ויש פה אנשים. מצאתי בן אדם שלא יודע לשחק. כאילו רק התחיל במשחק. בוא נו! למה אתה מפריע לי? אני 7 HP. אני באה. מה עכשיו אתה נזכר? כן. איזה בן אדם גרוע. מה השגת? למה כל הנשקים פה הם הכי טובים בעולם? לא יודע, עכשיו אם יש לך חיים תדבר איתי. מה, אתה רציני איתי כאילו? כן. גם לך עכשיו היית יכול לשים לי חיים, אבל לא חשוב, יש פה מדור. כאילו, אני 7 HP, אז בגלל זה רציתי. יש פה כזה. ויש פה כזה. כאילו, כבר אין. לקחת? לקחת? כן. אז יהיו. חכה לי. אני כאן, מה אתה רוצה? אני מפעיל את המדורה לפול. הכי הרבה... לא, נו מה? צריך חצים בשביל זה. נו כבר. תודה רבה. תודה לאל שאני רואה פה. יש פה כזה.
פה פה כדורים, הכל. מלא כדורים. תודה לאל, אני רואה נשקים פה גרועים. נשקים גרועים. כן, פעם ראשונה שאני רואה במוד כזה נשק ירוק. יש פה מלא נשקים ירוקים. מלא. כשאני אומר מלא אני מתכוון אין פה תיבות רגילות, יש פה רק תיבות כפולות. ואני לא מתלוננת. אתה יודע שאתה יכול להגדיר את זה, אני לא צריך ממך שום כדורים. יש פה כפפות. לא אכפת לי. אני פה בינתיים פותח תיבות. לא... גם אני. נגיד את זה רציתי. Thank you. את זה נגיד Thank רציתי. you very much. ביי ביי. היי, בושה. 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 לא רוצים אישה. בושה. רוצים להשתגע. לא. זה לא רוצים לישון. רוצים להשתגע. איפה אתה? אצלנו בחצר. בצל הצעזה. באים בדרך כלל. המון אורחים לקיץ וכל לא אחד. באים אליי שום אורחים לקיץ. נכון. גם אליי לא. גם אליך. כי אני טס עזוב. בקיץ. לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד. רוטב. מה? מה? אמרתי רוטב. אתה אוהב רטבים? לא, אני לא אוהבת. מה, אתה חייב להפסיק לראות יוטיוב, דחוף. רוטב, איפה תקשיב. אתה, עמית? איפשהו. אתה מוכן לבוא אליי? לא. למה? ככה, אתה ממש קרוב לצדון ואני לא רוצה שכל הלוט למה? בשתי שניות אני אוסף פה את הלוט הכי מטורף בעולם. למה אני רואה את החום גוף שלך, אבל אני לא רואה אותך? אני מתחבא פה בשיח, לא יודע מה איתך. אני כאן. רוסקי הזון פה. נשארו 4 אנשים מול. כן, זה רק אני ואתה ועוד שני אנשים. יופי, מעולה. זה טוב. הם פה איפשהו, הם... יש, לא אכפת לי. תקשיב. בארי נראה לי הם שם. אתה רוצה לנסות לראות? תעשה סטה למטה. אוקיי, אני... ראית אותם? תעשה סטה למטה, זה ייפול. אם הם שם, נופלים. לא, הם הם לא שם. סתם הזמנו כדורים. בסדר. לא נורא. לא נורא. הכל טוב. פעם הבאה נצליח. לא נראה נראה לי איפה הם באמת. רגע, עמית, הבניות האלה היו פה? אלה. כן. לא, אלה. אלה לא. לא? לא. לא בטוח או לא יודע? נראה לי שלא. הם היו פה. בוא, עמית, בוא איתי. איפה אתה? בוא. צופים של רותם. תקשיבו. הנה, יורים. יורים עלינו. פגוע 57 אחד פגוע 57. תקיף. פגוע 31, בארי, עמית, אני תעזור לי. שנייה בא אליך. עמית, תעזור לי. שנייה, עמית. זה אנשים אחרונים, נו. שנייה, אני בא. תעשה XP אחד. עמית, בוא אליהם. איפה אתה? אתה פה? איפה? רוטשילד. חבד פה. עמית, חבד פה. בליתי קיר. טוב אותה. מאחורינו. הוא פה. הוא ממש פה. הם שניהם. אתה רוצה ללכת לתקוף אותם כאילו? לא, בארי שקט. בוא נשאר פה. תהיה אתה לצד אחד? הנה הם. הנה הוא. סליחה. הם באים אלינו. עמית. הם באים. אתה מהצד ששם, אני מהצד הזה. טוב. אימא'לה!
היה אותו! לא! שיא! לא נורא חברים, יאללה,